תשמור עליי מפניי, תשמור אותי, הנה זה מגיע, אמיתי. היא מרגשת אותי. כל התפילות מילים ריקות, שתקנו די. זה היה מהיר, וואו. דבר עכשיו. תדע לך שיש לי חולשה לבחורה הזו. גם לי. מה אתה רוצה ממני? מי ביקש ממך לזרוק בי נשמה? למה לא תבוא אליי בצי? איזה יופי המעבר לעדין. וואי, זה הלוכה. תחבק, תביט לי בעיניים, הבטחת תמיד תהיה האור בקצה החשיכה, פסנתר כחול כבר לא יכול, ניסיתי די, עכשיו תורך. תשמור אותי, אמיתי. נו, תצביע. היא יכולה לעבור אותה. הופה. איי, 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 איי. וואי, זה צמוד. זה מאוד חובה. שי לא מרימה את המסך, אבל היא עדיין לא מודחת. שי תעבור לספה החמה, יש עוד 7 ביצועים אחריה. מה זה מטורף? שי עם 83%. לא הצלחת להרים את המסך, ולכן לצערנו הספה החמה קוראת לך. אור, מזל טוב. את ב8 הגדולים של העונה. יפה שלנו! שופטים, איך היה הביצוע של שי? שירי, אני שמח ששמת כחול.